שלום, הייתי בסופר וקניתי משם ספלנדיד אוריג'ין, ויש לנו כאן ממדגסקר שוקולד חלב מעולה מפולי קקאו ממדגסקר. תראו איזה יופי. אז מי שרוצה לקרוא פה, טוב, בוא נפתח וניתם. אז זה השוקולד שלנו, אז אני איתם. טוב, טעמתי. האמת שאני לא מרגישה טעם אחר, אני מרגישה את זה כשוקולד. אני לא מומחית שוקולדים. סך הכל טעים, יש לו טעם יותר מר בגלל שזה פולי קקאו, וכמו שכתוב כאן, אז יש לו טעם יותר מריר משוקולד חלב שאני יותר אוהבת לאכול. סך הכל טעים. חתיכות פה גדולות, הייתי מעדיפה שזה יהיה חתיכות קטנות, כי קשה לאכול חתיכה כזאת גדולה, אבל סך הכל האמת אהבתי את הטעם. אז זה הכל, מקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תעשו לייק, ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!